בן אדם! אני ארס! אל המלחמה! ותאמין לי, הריב המשפחתי רק מתחיל! בין אבי הטמפרמנטי זאוס ודודי יחולן הקמפוס עיתון ואחותי למחצה אתנה! עד שהוויכוח המשפחתי הזה ייפטר, לא יישאר דבר על הר האולימפוס! שלום, אני אפרודיטה, אלת האהבה. שלום, אני אפרודיטה, אלת האהבה. היי בן אדם, אני ארס, אל המלחמה! היי בן אדם, אני ארס, אל המלחמה! ותאמין לי, הריב המשפחתי רק מתחיל! בין אבי הטמפרמנטי זאוס ודודי יחולן הקמפוס עיתון ואחותי למחצה אתנה! עד שהוויכוח המשפחתי הזה ייפטר, לא יישאר דבר על הר האולימפוס! שלום, אני אפרודיטה, אלת האהבה. הייתי רוצה להחליף מילה עם זאוס, איך אני משיג אותו? אתה אל תתקשר אליו, הוא כבר ישיג אותך. ככה זה כשאתה מלך האלים. תסתכלו מי התרחץ. מה המצב, פוסדון? האם יש חדשות כלשהן על אקידנה? לא מאז שזאוס בלה את אתנה. זה לטובה, האישה הגשנית הזאת תעשה צרות לכולם. אולי אני רק מטומטמת, אבל אם אתנה אשמה באלמותה של אקידנה, איך היא תוכל לעזור לך מתוך כאבתו של זאוס? שקט! אמרת אקידנה? כן, אקידנה היא הנכדה שלי. יש לה ראש של נימפה יפהפייה, אבל גוף של נחש. זאוס השאיר אותה ואת ילדיה בחיים כתגר לגיבורים לעתיד. היא נעלמה. יש לך מידע כלשהו עליה? בואו נניח שמישהו בטעות הטיל עליה כישוף וגרם לה להיעלם. זה ממש מתאים לאתנה לעשות משהו כזה. איך נוכל לבטל אותו? אני מניח שרק אתנה עצמה תדע לענות על זה. אז אם אבקש ממנה יפה... שקט! הפוסיטון הזה הוא תמיד מתעצבן! הוא ואתנה מתווכחים כבר שנים. הוא הקשה מכדי לבקש את עזרתה והעדינות. ובכן, אני לא. אילו רק יכולתי לדבר עם אתנה, אני בטוח שהייתי משכנע אותה. בהצלחה! כמו ששמעתם, זאוס בלה אותה לגמרי. עכשיו היא תקועה לו בראש. חייבת להיות דרך בה אוכל למשוך את תשומת ליבו של זאוס. הייתי רוצה להחליף מילה עם זאוס. איך אני משיג אותו? אל תסתכלו עליי! אני מנסה להשיג את תשומת ליבו של אבי מזה שנים! ייתכן שיכנס לוויכוח גדול עם פוסידון? הקלשון הזה יכול להיות שימושי. הייתי רוצה להחליף מילה עם זאוס. איך אני משיג אותו? או, לא. אל תצפה ממני לעזרה. אני מתחמקת מזאוס בכל הזדמנות. איזה ריח, אלוהי. אין לך מושג כמה הריח הנפלא הזה יקל על עבודתי. בשם אותי בו, בבקשה. אתן לך את כל הבקבוק אם תעזרי להשיג את זאוס. שים עליי את הבושם וזאוס יהיה כאן לפני שתספיק לומר אלוהות? כל דבר. או, זאוס. משהו פה מריח אלוהי, הקטורת התאורה ביותר שהערכתי. מוזר. למרות ריחו הנהדר, על הבקבוק כתוב שאלו הם מי טואלט. אין לי זמן למשחקים שלך, אפרודיטה. יש לי כאב ראש היום. אולי אכלת משהו שלא מסכים איתך. מספיק עם השטויות, דיוניסוס. ענית לי על כל העצבים. חשבתי שלמדת לקח, אבא. תודה לך אל כאבי הראש הוורוד. לא בעיה. טעות, היא אכן בעיה. היא עשתה איזה שהם כשפים עם בת דודנתה, אקידנה. אמרתי לך, לא עשיתי שום דבר עם החצי אישה, חצי נחש המפלצתי הזה. אז מי אחראי על ההיעלמות? מי מכם מעז לשחק באש ומצא את עצמו שורף צללית לוהטת? פינק, זה היית אתה? אל כאבי הראש? הכל היה אי הבנה נוראית. אתה מבין?
הייתה קלחת וילד קטן בצרה, ובת ים נינג'ה נסיכית בת על מוות ושאריות של סלט יווני, ולפני שהצלחתי להבין משהו, אקידנה נתקעה בתוך גופה של ויולט, וויולט נמצאת... אני מי יודע איפה? אתה אחראי להעלמה של אקידנה? אתה? אל כאבי הראש? זה לא טוב. גורלך יחרץ לאחר שתמלא שתי משימות קשות באמת, כמעט בלתי אפשריות. אתה חייב להצליח בשתיהן כדי להישאר בחיים. אבל... אין אבל ואין חבל על הר האולימפוס. זה לא גורם לישיבה להיות לא נוחה? אבל נתחיל במשימות. חכה רגע, מה אף אחד לא עומד להדריך אותי לכבוד האירוע הזה? אני מניח... מי זה? אפולו, אין עמי. מה נשמע? יכול להיות יותר טוב. אנחנו חייבים להכניס אותך לכושר. בואו נתחיל. המשימה הראשונה דומה לזו שבני פרסאוס ניצח בה. עליך להרוג את שני הגרגונים שנותרו. פרסאוס הרג את מדוזה בעזרתם של הרמס ואתנה. עכשיו עליך להוציא את שני הגרגונים שנותרו מכלל פעולה בלי לשפוך כלל דם. הבנת? אבל היזהר, מבטם בלבד עלול להפוך אותך לאבן. אבי הוכחה לניצחונך, אך אל תהרוג אותם. איך אני מגיע לשם? למה שלא תיקח את פגסוס, הסוס המכונף? הוא ברח ממדוזה כשראשה נערף על ידי פרסאוס. אני בטוח שהוא זוכר את הדרך אל הגורגונים. שום בעיה, אחזור במהירות הבזק. בינתיים אל תתרגש. שיהיה! ודאי תחסר רק לי שערה נחשים מבט המקביא מדוזה סוף סוף חופשית אבי בורח בבנים ובנות כמובן גם בים גלי לקח לי שנים כדי להבין שאין כל החיים כמותי כשסוסים עפים חולמים בולחים כשבעירות יבשו עיניי דמו פוסידון תמה על מה לרכב על סוס שאף אתנה שבתה את פגסוס הסוס המחונף היחיד מי שהפכו לגיבורים לזובים להשיג פעמים גדולים ישמרו לכם רודפי תהילה היא תוביל למפלתכם במיוחד שאתם מנצלים אותה או דורשים אותה לעצמכם כשסוסים עפים כשקמים גם גיבורים בעירות יבשו דימותיי זרגו פוסידון תמה על מה מטוזה נפרדה אם היא כבר נפטרה ולמרות הכל אני
נעצתי פרסות באדמה, ומשם נבע מעיין גדול. המים שם אני איני, כן המיתוסים תמיד מבדרים. ברצון את שתי כנפי יתן לי מדע שאני קיים וחי, אצלכם אחיה בסיפורים. דמיינו כמה מוזר זה מרגיש כשסוסים מביאים חולמים גונחים כשבירות יבשו עיניי דמו פוסידון תמל מה מדוזה נפרדה אם היא כבר נפטרה ולמרות הכל אני אהב. חולמים גונחים סוסים עפים שסוסים עפים חולמים גונחים טרמפ פגסוס. אני יורל. מי סטינו? אנחנו שערי הגורגונים. תסתובב כדי שנוכל לראות אותך. אסור להביט על ראשי נחשים. מי קופץ לבקר את הגורגונים המפחידים? זה אני, פנתר, אלוהי כאבי הראש. אין לי כאב ראש. טוב, נראה. אלוהים אדירים, זה הדבר המדהים ביותר שראיתי בכל ימי חיי, כמעט בני על מוות. אסור להביט על ראשי נחשים. מעניין מה זה? אוי, זה כל כך מעניין. היי, אל כאבי הראש, אתה יכול להציץ עינה ולהגיד לי אם אתה יודע מה זה? אסור להביט על ראשי נחשים. מה זה? אבם? מעולם לא העזתי לקוות לראות תופעה כל כך מסתורית. אסור להביט על ראשי נחשים. רגע, זאת דוגמנית על שם משתזפת? וואו! אסור להביט על ראשי נחשים! אלוהים אדירים, זה הדבר המדהים ביותר שראיתי בכל ימי חיי, כמעט בני על מוות! אסור להביט על ראשי נחשים. מעניין מה זה? אוי, זה כל כך מעניין! היי, אל כאבי הראש! אתה יכול להציץ עינה ולהגיד לי אם אתה יודע מה זה? אסור להביט על ראשי נחשים! יש לו מראה! תיזהר! אל תסתכל או שנהפוך את עצמנו לאבן! סלט היווני? אוכל! קדימה, אוכל! אתם יודעים מה זה לחיות בביצה הזאת? אי אפשר אפילו להזמין פיצה! אוי! אני הופכת לאבן! זה מה שמגיע לך על זה שאתה חמדן, שזה יהווה שיעור לכל הילדים באשר הם!
שלנו. סלחי לי אלמתי, אני חושב שמשהו קטן תקוע לך בין השיניים. אולי תרצי... למה שלא תצלם? זה נשמר זמן ארוך יותר. תגיד, כאב ראש. כאב ראש. Return so soon? Did you defeat the Gorgons? אכן כן, וכמה שזה היה מכשיל. החלק הקשה ביותר היה הניסיון להביא הוכחות. הנשים האלה לא נראות כמי שהפסידו יותר מדי ארוחות לפני שהפכו לסלעים. כך שזה היה בלתי אפשרי להרים אותן אחר כך, ואני מאמין שהפיכה לסלע פירושה לא תרצח. אז, איפה ההוכחה? לזה יקרא צילום. תחזור על זה יחד איתי. צילום. זה תופס תמונה של... תראה לי את זה! אני לא מאמין! אני לא מאמין! זה מדהים, נכון? כל כך דומה למציאות ו... אתה בטוח שלא תיקנת את זה בפוטושופ? ובכן, בואו נראה איך תצליח בתחרות המוחות. אני מקווה שחרשת את נושא המיתולוגיה היוונית. בבינה ההיא במשקל של בערך 160 קילוגרם, כשחצי מתוך זה נוזלים, נמצא פוסדון הנוקה והיום מלך הים! בפינה הזאת במשקל של... בערך 50 קילוגרמים. בערך 50 קילוגרם, לטוב ולרע, נמצא אל כאבי הראש הוורוד! תודה על תמיכתך. תענה על השאלה, או שתמות. תודה, דלת. אני מהמר על ענה על השאלה שנשאלה במאה. כשאתנה שמעה שמדוזה נושקה במקדשה מקודש על ידי, את שערה היא הפכה לדבר איום ונורא, והפכה את טלטליה לנחשים. אז התמזל מזלך, במהרה אזכירך, אם ברצונך עוד לחיות, ענה על ארבעה מחמש שאלות. קדימה עם זה. זו את, חמודה, זו ממש את. כשאתונה הייתה צריכה לבחור את הפטרון שלה, הבחירה הייתה בין פוסיידון לביני. אז נתנו מתנות ומהר הוחלטו החלטות. איזו מתנה הגיעה מצידי? נכון, איזו מתנה הגיעה ממנו? המתנה שהוא הביא הייתה מקור מים מלוכים. לא פלא שכל אנשי העיר בחרו בי. כפי שבוודאי הבחנתם, אלים רבים פה מזדקנים, ואם נישואים עדיין אותנו מאחדים, מי האב של כולם? התשובה די ברורה, בנו של קרונוס נלחם מתוך נקם. מי האב של הרמס, ארוס, אפולו ושלי, פרסאוס, דיוניסוס והרקולס הגדול? כפי שאמרת, זאוס אכן תכנן להפיל ברשתו אישה חדשה. הוא התחפש היטב למטרה זו. איזו אישה השואל החלקלק לא ביקש. לא טיפשון, קריך? הוא לא ביקש אישה מחופשת לקריך, בחייך. פוסדון, הקורבן שלך. חכה, אם תהרוג אותי, לעולם לא תמצא את אקידנה. אקח אותך למקום בו היא נמצאת ואז תבין שכל זה היה אי הבנה גדולה. אני הרי בכל זאת השלמתי את המשימה עם הגורגונים. אל כאבי הראש צודק. את משימת הגורגונים הוא אכן השלים. אלך איתו לחפש את אקידנה. ואם הייתה זאת טעות תמימה, כפי שאתה טוען, חיו תחיה. אנחנו לא הולכים, נכון? תיקח את הכרכרה שלי.